בואו נדבר על מערכת המשפט, המלחמה בחמאס, ארצות הברית והקשר ביניהם. בזמן שאנשי הפרקליטות הצבאית עושים לילות כימים, בסיוע לצה"ל מצד אחד לפרק את החילות הזבלים של חמאס, מצד שני לשמור על הקצינים והחיילים והטייסים שלנו מתביעות בבתי הדין הבינלאומי, ומצד שלישי לשמור על התמיכה הבינלאומית הכל כך חשובה במהלכים שלנו בעזה. אז בזמן הזה יש מי שמתעסק בלטנף עליהם מכונת הרעל של ראש הממשלה נתניהו, ובראשה כמובן ערוץ 14 וגלי ישראל. כן, פשוט מטנפים ומשמיצים את הפרקליטות הצבאית, את בג"ץ, את כל מה שבא ליד. אותם שקרים ששמענו חודשים על חודשים על חודשים. בג"ץ מחליש את ישראל, הפרקליטות הצבאית מפחידה את החיילים, לא נותנים לצה"ל לנצח, בלה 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 בלה. אז אני רוצה לחלק את ההתייחסות שלי לקשקושים האלו לשניים. החלק הראשון זה הפרק הזה. אני רוצה להתייחס לערך האדיר של מערכת משפט עצמאית ביחסי החוץ של ישראל. והחלק השני זה הפרק הבא. אני רוצה לדבר איתכם על זה שבזכות בג"ץ והפרקליטות הצבאית יש יותר אימהות שיכולות לישון טוב בלילה. אז נתחיל מהערך של מערכת המשפט שלנו ליחסי החוץ. תשמעו לבד מה אמר נשיא ארצות הברית ביידן בנאום הראשון שלו אחרי השבת הארורה. Like every nation in the world, Israel has the right to respond, indeed has a duty to respond to these vicious attacks. I just got off the phone with the third call with Prime Minister Netanyahu, and I told him the United States experience what Israel is experiencing, our response would be swift, decisive, and overwhelming. We also discussed how democracies like Israel and the United States are stronger and more secure when we act according to the rule of law. Terrorists purposely target civilians, kill them. We uphold the laws of war, the law of war. It matters, there's a difference. ואחר כך בנאום נוסף. You are a Jewish state, but you're also a democracy. And like the United States, you don't live by the rules of terrorists. You live by the rule of law. And when conflicts flare, you live by the law of wars. What sets us apart from the terrorists is we believe in the fundamental dignity of every human life. Israeli, Palestinian, Arab, Jew, Muslim, Christian, everyone. You can't give up what makes you who you are. If you give that up, then the terrorists win. And we can never let them win. וגם ראש ממשלת אנגליה. That we absolutely support Israel's right to defend itself in line with international law, to go after Hamas, to take back hostages. ועוד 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 מנהיגים בינלאומיים אחרים. למה? למה הם מדברים דווקא על החוק הבינלאומי ועל דמוקרטיה? למה הם לא מדברים נניח על זה? בעיניי דמוקרטיה זה לעשות מה שהקדוש ברוך הוא אומר. ממילא כשאתה הולך בלי כיפה, אתה בעצם פוגע בדמוקרטיה. או על זה? כן, אנחנו רוצים את תיק המשפטים, כי אנחנו רוצים השיבה שופטינו כבראשונה. מדינת ישראל, מדינתו של העם היהודי, בעזרת השם תחזור להתנהל כפי שהתנהלה בימי דוד המלך ושלמה המלך על פי משפט התורה. אני אגיד לכם למה. כי מדינות דמוקרטיות לא עובדות לפי חוקי התורה ולפי הסנהדרין. מדינות דמוקרטיות עובדות לפי החוקים הבינלאומיים ולפי זכויות אדם, והסיבה שגרמניה ובריטניה והצרפתים והאמריקאים ואחרים תומכים בנו היא כי הם רואים את ישראל כחברה אמיתית בין המדינות הדמוקרטיות, והם יודעים שישראל עושה כל מאמץ כדי לפעול תוך שמירה על החוק הבינלאומי. הם יודעים שלישראל יש מערכת משפט עצמאית וחזקה. אז בפעם הבאה שאתם שומעים שופרות או חברי קואליציה חסרי ידע בסיסי וגם חסרי מוח, את האמת, מטנפים על הפרקליטות הצבאית ועל היועצים המשפטיים ועל בג"ץ, תזכרו שמערכות המשפט החזקות שלנו הן כלי סופר חשוב ביכולת שלנו לנצח בקרב. בלי מערכת משפט חזקה ועצמאית לא היו לנו עכשיו ברגעים החשובים האלה עשרות המיליארדים מארצות הברית. לא הייתה לנו תמיכה בינלאומית, לא היה לנו כאן משחטות, גם לא היה כאן חסקה. לא מאמינים לי? תשמעו ברעיון לגלי צה"ל את פרופסור אביחי מנדלבליט, שהיה הפרקליט הצבאי הראשי, ומזכיר הממשלה, והיועץ המשפטי לממשלה. הוא מספר שאחרי עופרת יצוקה, הממונה על הטיפול בדוח גולדסטון מטעם ארצות הברית אמר לו, שאם הדברים שנכתבו בדוח גולדסטון נכונים, ארצות הברית סיימה עם ישראל, סיימה, שזה במילים פשוטות, אם לא פעלתם לפי החוקים הבינלאומיים,
סלמתק על היחסים בין ישראל לארצות הברית. אתם יכולים בכלל לדמיין איך היינו מסתדרים בלי ארצות הברית? אני לא. תשמעו את מנדלבליט בעצמו. 2009, עופרת יצוקה, אחריו יצא דוח גולדסטון, ואני למעשה יוצא למסע בעולם, ממנים מצד ארצות הברית אדם בשם מייקל פוזנר, שהוא הסגן לזכויות אדם של הילרי קלינטון. אז הוא בא ואומר לי, If what is Professor Goldstone is saying about you is true, then you are through with us. גמרתם איתם. אני בניין, כן? אני אומר, אבל זה לא מה שהוא אומר. ואז הוא אומר לי, listen carefully. The only reason that we work with you is because we share the same values. לסיכום, מערכת המשפט שלנו על כל הזרועות שלה. לא רק שהיא לא מפריעה לישראל לנצח, היא רכיב משמעותי מאוד ביכולת שלנו לנצח. בזכותה במידה רבה יש לנו כיפת ברזל, כלכלית, תקשורתית וצבאית מצד העולם המערבי. אם היינו היום עם מערכת משפט כמו שלוין ורוטמן והמטורללים האלה דמיינו, לא היה לנו את כל זה. בפרק הבא אני רוצה לדבר איתכם על זה שלא רק שבג"ץ והפרקליטות הצבאית לא פוגעים בצה"ל וביכולת של ישראל לפעול, הם גם מחזקים אותם, חוץ מהבינלאומי. כי בזכותם יותר חיילים ולוחמים וקצינים ואימהות יכולים לישון יותר טוב בלילה.